הגעתם לנווה אורי, זה נקרא לזכרה של אורי אנסבכר שנרצחה לפני 5 שנים כבר, קצת יותר מ5 שנים. הנחל שנמצא פה למטה זה נחל חלץ, בגלל זה הרבה פעמים כשאתם שומעים בחדשות על כל מיני דברים, על הגדלת השטח, נחל חלץ, חלץ, כל הדברים האלה, זה המקום הזה, מה שמדברים עליו. לנקודה הזאת שאתם נמצאים עליה, עלינו רק לפני 7 חודשים, אחרי... אחרי המלחמה. לא, לפני המלחמה. אחרי המלחמה, כן. בסוכות, בסוכות פגשנו אותך למטה, הרחת לנו בסוכה. נכון, נכון. עלינו לכאן אחרי המלחמה, 9 חודשים אחרי המלחמה בערך. רגע, ואיפה הייתם קודם? איפה שהיינו קודם שהתבלבלנו? איפה שהתבלבלנו זה המקום הקודם. אני אחזור איתכם טיפה אחורה כדי שתבינו. בהתחלה לא ניסינו לעלות לאיפה שעלינו לנקודה הישנה, מי שהגיע וטעה ואתם תגיעו לשם כנראה בהמשך המסלול. ניסינו לעלות לפה, איפה שאתם רואים כאן עכשיו את הבית מעץ הזה. ניסינו לעלות לכאן, עשינו איזה מבצע לילי שלא צלח. הבאנו לכאן 60 חבר'ה, 6 משאיות, קיצר, היה גשם מטורף. לא הצלחנו לעלות לכאן עם שום כלי, כי הדרך לא הייתה מה שעכשיו עליתם. החרימו לנו את כל הכלים ב-4:30 לפנות בוקר. החרימו לנו את כל הציוד ואת כל הכלים. ורק אז הגענו לנקודה שם, אחרי 3 חודשים הגענו לנקודה שם. כל העניין שלנו כאן, מה אנחנו עושים כאן, אנחנו שומרים פה על קרקעות של מדינת ישראל, על קרקעות של קק"ל שנגנבות לאט לאט על ידי הערבים בתוכנית סלאם פיאד. כל מי שלא מכיר את התוכנית כדאי שיקרא קצת באינטרנט. להם יש תוכנית לתפוס את, הם אומרים את זה בראש גלי שטחי A שלנו, שטחי B שלנו, שטחי C יהיו שלנו, ואיך אנחנו נעשה את זה בכל דרך אפשרית, וגם מממנים את זה, יש הרבה תקציבים שם שרצים, הם לא מסתירים כלום. כן, הם מאוד שקופים. החווה פה היא לא מחוברת לחשמל ולא מחוברת למים. כל 5 שנים שאנחנו נמצאים כאן בקרקע כבר אנחנו לא היינו מחוברים לחשמל אף פעם. החווה כמה? ישר אחרי הרצח של אורי? לא, חצי שנה אחרי. 3 חודשים אחרי זה עלינו לקרקע פעם ראשונה, ואז 3 חודשים אחרי זה עלינו לקרקע, התיישבנו. איך יש מים וחשמל? אז טוב, חשמל, יש לי מערכת סולארית, כל מה שאתם רואים כאן בסופו של דבר עשינו את זה אני והחבר'ה. כל העמודי חשמל, החשמל שרץ פה. ומצברים? מי שהמשיך לכיוון אדיר שם, אז יכל לראות שם, יש שם... סככה גדולה עם פאנלים סולאריים עליה, ויש שם חדר חשמל עם מצברי אגירה ומכשיר שמוציא את החשמל אלינו. כן, אפשר להגיד. אז בחווה הישנה היינו 3.5 שנים בלי מים. יש כאן את הטרקטור והעוקב שאיתו אנחנו נוסעים להביא מים. היינו נוסעים להר גילו להביא מים מהר גילו. היום אנחנו נוסעים לחווה הישנה, התחברנו שם בשנה האחרונה, התחברנו שם למים, אז אנחנו נוסעים לשם. יש לנו קצת... מה יש בחווה הישנה? יש לנו 200 אנשים? יש לי שם עכשיו בחור שמפתח שם את המקום, יש לנו שם עדיין מלא ציוד. קצת מבולגן שם עדיין, אנחנו אבל בשלבים, לאט לאט נסתדר. אנחנו משפחה אחת, יש לנו 6 ילדים, עוד מעט 7 בעזרת השם. יש לי כאן 6 חבר'ה, ויש כאן 5 חיילי הגמר. זה השטח שהוכרז עכשיו, כן, לפני כבר חודש כמעט הוכרז על הסדרה ועל הכרה. אין בו מים ואין בו חשמל, אז הרבה אנשים מתקשרים להגיד לי, אני יכול להניח קרוון, אני יכול לבוא עם קרוון. הדרך שנסענו בה זה תהיה הדרך ה... לא, זאת לא תהיה הדרך, הדרך תהיה דרך הכפר. אני מבין שנגמר לך התקציב לנעליים. כן, נגמר לי התקציב לנעליים, נגמר לי התקציב לעוד המון דברים. אבל לא, הנעליים זה לילדים? לא, זה הם אוהבים ללכת יחפים. דווקא יש להם נעליים חדשות. רגע, יש עניין לחבר את המיקום פה עם המיקום הישן? זאת אומרת, זה משהו בתהליך שיקרה? זה משהו שבעזרת השם כשיתפקחו מלמעלה זה יקרה.
שיפסיקו להגיד אדמות סקר, אדמות סקר זה יקרה. זאת אומרת, כרגע יש שטח שהוא באמצע שהוא לא... יש שטח שהוא אדמות סקר שמריכול לחבר את כל החוות כאילו ביחד. אז כאילו, ברגע שהחליטו שהאדמות סקר זה נהפך להיות אדמות מדינה, אז זה יוכל להיות ביחד. מה זה הקו הכחול החדש? כל הרכס הזה שאתם רואים כאן מאחוריכם, כל הרכס הזה שעולה עד הכפר למעלה, איזה כפר? זה חלק מבטיר, גם הכפר שאתם רואים כאן זה חלק מבטיר, התושבים שגרים כאן גם זה חלק מבטיר. אז הקו כחול מגיע עד הכביש של ביתר. הכביש של ביתר הוא שתי דקות מכאן. בסדר, אתם עשיתם עכשיו סיבוב, כן, אתם עכשיו עשיתם סיבוב מטורף. אם אתם עולים מכאן, אתם שתי דקות בצומת אל חדר. בסדר, הבעיה זה שצומת אל חדר חסומה מתחילה... לא. לא? לא. היא חסומה מתחילת המלחמה. אז כאילו לבינתיים אי אפשר לעבור משם. אנחנו עוברים מכאן כי אנחנו נוסעים נגיד לחווה ישנה. עכשיו גם נכנסנו לפני איזה שבועיים וחצי, נכנסנו שם לחלקה חדשה, שבגלל זה יש שם את ההפגנה בדרך. את האוהל מחאה, ראיתם אותו? כן, כן, זה בגללנו. לא על השטח כאן, על השטח שמה. זה שטח של קק"ל, הם קנו אותו בשנת 69, ערבים פלשו אליו, ואז... זה היה הפינוי עם ירון רוזנטל? רגע, אז מה עושים? מה, נותנים להם להמשיך להתפתח? לא, הנה, ראית, אני לא נותן להם, העפנו אותם מהשטח. איפה שהם יושבים עכשיו זה מעל מחאה. הם ישבו שם, הם טוענים 40 שנה, אני טוען 20 שנה. אני חתמתי על השטח לפני 5 שנים, ונכנסנו לשטח לפני שבועיים וחצי. מי שרוצה לבוא לעזור בשמירות זה יעזור מאוד. היישוב החדש, כמה דונם יש פה? יהיה לכם? יהיה ליישוב? יהיה כאן איזה 1,200 דונם. אולי קצת יהיה יותר בעזרת השם כשיתפקחו ויגידו שאדמות סקר זה אדמות מדינה. אדמות זקר זה אדמות שסוקרים אותם של מי האדמה. שעדיין לא החליטו. שעדיין לא החליטו מה הסקר. זה אדמות אנטיקות שהיו... זה אדמות שפעם, יכול להיות שפעם איבדו אותם והפסיקו לאבד אותם. זה הסיפור של הדבר הזה. מעבר לזה יש גם הרבה אדמות מעובדות שגנובות. אז כאילו איפה הראש? לא, זה גם בעלות של ה... כאילו המלך הירדני, שזה המלך הירדני, היום זה אנחנו. נכון. זה הוויכוח, זה הוויכוח. בקיצר, הילדים שלנו לומדים בנווה דניאל, אשתי הנהגת הסעות שלהם, נוסעת כל יום כמעט, לוקחת אותם, אני מדי פעם מושיט ליד. איך אתם נוסעים עכשיו? אנחנו נוסעים את כל העיקוף, כי שם סגור. אנחנו נסענו ועד עוברים דרך... ואז עוברים מתחת למחסום ונוסעים. ספר על אשתך, הנכדה של מי? אה, לא יודע אם זה מעניין את האנשים. מעניין. כל מה שתגיד זה מעניין. היא נכדה של הרב רחל ושל משפחת טוריאל מחברון. הרב רחל. הם המקימים של קדומים והמקימים של חברון. לא, יש הרב רחל ויש הרב אוריאל. כן, לא, אבל... זה הפרדה פה. הרב אוריאל היה צדיק גדול, חכם ענק. שלימד מכון העיר, ראשוני חברון. אז היא הבת של יוסי אוריאל. כן, היא הבת של הרב יוסי אוריאל. זהו. שאלות? יש עוד כוח. באים לשגע אתכם החילונים? בטח, כל יום. אתמול היה לי שם הפגנה של איזה 60 אנשים. מה, יהודים? וגם תשלח לנו... יהודים. שלחו לי מכתב מאוניברסיטה העברית בתל אביב. ליאור, תשלח לנו שוב לכולנו. מה קרה? כתוב במכתב שאנחנו אנשים רעים ושאנחנו אוכלים להם את השטחים וגונבים להם את הזה ופה וזה, קיצר. מה שהם גונבים זה בסדר, להם מותר לגנוב? אין, הם הפסידו במשפט. הסיבה שלקח כל כך הרבה זמן עד שנכנסנו לשטח זה כי רק לפני שנה הם הפסידו במשפט. בסדר? מה היה המשפט? מול המשפחה שנכנסה לשם לקק"ל. אז כאילו, הם הפסידו במשפט. אנחנו לפני חודשיים ניסינו להיכנס, היה איזו אי הבנה. המשטרה הוציאה את שנינו, אחרי חצי שעה הם חזרו פנימה. והפעם הם ניסו לעשות לי את זה שוב פעם. אמרתי להם, תחפשו את החברים שלכם, אני לא יוצא. הוצאנו להם את כל הציוד החוצה, שמתי להם את כל הציוד על הכביש. זהו, באותו ערב הם באו עם משאית, לקחו חלק מהציוד, ומאז יש לנו הפגנה.
נגיד, מה אתה עובד שאתה לא במשפטים? אני לא במשפטים. למה אני עובד? אני מוכר קצת כבשים. קניתי פה את המחפרון הזה לעשות את קצת עבודות בחוץ. אתה עושה את הכל לבד? אין פה הרבה כסף. סליחה, יש פה מלא הוצאות כסף. סליחה, אבל עם כל האישור עכשיו שדעתי לכם. נו. לא עוזרים לכם בתקצור? על הגירה. בעזרת השם. צריך, זה הגיון, עכשיו אם זה אפשר, אז אמרו. תקשיב, אתה יודע, פעם מישהו אמר לי, יש את האנשים שהולכים עם האור הירוק. האור הירוק, אתה הולך, פונה לממסדים, מתחיל לקבל אישורים. אם אני אפנה עכשיו למקורות, ייקח לי בערך שנה, שנה וחצי, עד שאני אצליח להריץ לכאן קו מים. אתה מסכים איתי? יש את האנשים שהולכים עם הקו עם רמזור אדום, באים עושים, אחרי זה מבקשים את האישורים. אז אני, אין מה לעשות. אולי שאני הייתי יכול לעבוד ככה. אני כבר מחכה שנה לחתימה של המינהל. איפה? אתה עובד, יואב? אין לך שאני עובד. לא, מחכה לחתימה על תוכניות. קיצר, אז אני גם היה לי, תקשיב טוב, אני אספר לך, כשעליתי לנקודה החדשה. אני לא מכיר את הנושא הזה של קו, איך אורות אדומים? תקשיב, אני אגיד לך, אני לפני שעלינו לנקודה החדשה, רציתי לחתום חוזה עם קק"ל, לקבל לתי שטח, כאילו לחתום חוזה חכירה. אני מגיע לקק"ל, אומרים לי, אתה לא יכול לחתום על חוזה, למה? יש פה רק ערבים. אמרתי לו, מה זה קשור? זה שטחים שלכם, אני רוצה לחתום חוזה. קיצר, הפעלנו קשרים, הצלחנו לחתום על החוזה. אחרי זה אתה צריך להתחיל לעבוד מול המינהל. שטח חקלאי, נכון? מותר לי לבוא לבנות שם דיר? לא. מותר לי לבוא לבנות דיר. כן. אני בא, מגיש תוכנית ראשונה, באים, מגלגלים אותי מהמדרגות. בא, מגיש תוכנית שנייה, באים, מגלגלים אותי מהמדרגות. באתי בפעם השלישית, הנחתי להם את הטפסים, ברחתי. בסדר? עכשיו זה כבר בעיה שלכם. עכשיו זה אצלכם, אתם תחליטו מה לעשות עם זה, ואז התחלתי לבנות את הדירים. רגע, ומותר לגור עם הכבשים בתור בן אדם? אסור לגור, פינו אותנו משם אחרי חודשיים. אחרי חודשיים שהיינו בנקודה. אתה יכול להגיד שאתה כבשה? אתה יכול להגיד, לא יאמינו לך כי אתה מדבר. תגיד לי, מה מניע אותך? מה מניע אותי? ציונות. לא, אמרתי את זה בתחילת השיחה. שהשליחות. השמירה על אדמות המדינה. שמירה על אדמות קק"ל. אני אלכסנדר זייד קטן עליך. קח אותה. והסבים והסבתות. אתה עובד פה לבד? עם מי אתה עובד כאן? אני לא מכיר. טוב, אני עובד פה עם החבר'ה בינתיים. מי זה החבר'ה? חבר'ה צעירים, יש לי כאן תוכנית נוער מאוד רחבה, אם אתם רוצים לשמוע. כן, רוצים, זה חבר'ה שבדרך כלל לא נפלטו ממסגרות או שפלטו את עצמם ממסגרות. יש כאן חמישה כללים לנער שמגיע לכאן, אין סמים, אין אלכוהול, חייבים לקום בבוקר. עזרה במניין, כשיש מניין במסגרת לימודית. אז כולם שואלים אותי, שמע, אבל לא יתאים להם מסגרות, איך אתה מחזיר אותם למסגרות? אז יש מסגרת יותר קלה, מסגרת מניפה, מסגרת שנותנת להם להגיע פעם, פעמיים בשבוע, לפעמים תלוי נער, יש נערים שרוצים להוציא בגרות יותר טובה, אז יש נער שהיה יוצא מכאן 5 ימים בשבוע, אבל בעיקרון הם נוסעים בין פעם בשבוע לפעמיים בשבוע. אז הם ישנים פה? בירושלים? הם ישנים כאן? לא בירושלים, בתל. כן, הם חיים פה, יש פה קרוון שלהם. ששם הם חיים. הקרוון שם הוא שלהם. יש מבוגר שמשגיח עליהם שם? מה זה מבוגר שם? אני המבוגר. זה אתה. הם המבוגרים של עצמם. אני ואשתי. שבא סיפור, שאלתי פעם איזה נער גבעות. נו, נפה זה של אשתו שמעתי? דן? לא. מה הקשר? מה המרחק? המרחק זה בערך 3 קילומטר, 3.5 קילומטר אווירי. כיוון עין יעל? כיוון עין יעל, ממש צמוד למחסום עין יעל. זהו, ויש כאן תוכנית שופרים לחבר'ה, וקניתי להם רכב כדי שיוכלו לנסוע לבית אל, ואני מוציא להם רישיונות, וקיצר. ברוך השם. הם גם עובדים על הכלים האלה, הם עובדים כאן על כל הדברים. מלמדים אותם, מנסים... יש תוכנית לכביש נורמלי? אני אגיד לך, אני לא חושב על הכביש כל עוד אין לי מים. יש סולם של מסלו. כן, כאילו, אנשים, בוא נגיד ככה... אנשים שגרים ביישוב, אז כאילו הם יכולים לבוא ולהתלונן על הגנים, שהגנים לא טובים, שהמזכירות לא טובה, שהבית כנסת לא טוב. אז אני כאילו, אני בתחתית שרשרת המזון, אני קודם תן מים. באמת מאיפה יש מים? אין מים, זה מפה, מהטרקטור והעוקב. איזה ציר נחדה? אה? נראה לי הקורנית. הקורנית. יש לי ריח טוב. תודה רבה. שאלה? בעצם הציר שאנחנו הולכים עליו, או יותר נכון הציר שנמצא שם בהמשך, היה פה הרבה עניין
חלק ממה שליאור עושה פה על פריצת השביל הזה, שהערבים פרצו פה את הציר בעצם בשביל שהם לא יצטרכו לנסוע מבתיר לצומת אל חדר ולמנהרות, אלא יוכלו לחתוך לבית ג'אלה ולבית לחם ישירות. לא יודע כמה הדרך הזאת מקצרת את הדרך, אבל היא בעיקר מעבירה נקודה. הדרך האפר הלבנה הגדולה, שרואים ממש את ה... עכשיו חסמו להם אותה? אז חסמו אותה, כן, חסמו אותה, עכשיו חסמו אותה. איזה, התחתונה או העליונה? יש שם שני דרכים. העליונה. העליונה היא חדשה, אתה רואה, התחתונה היא ישנה, העליונה היא חדשה, רואים את הלבן של ה... איפה החסימה, באיזה קצוות? מה זה? אחד זה באחד? חסימה יחסית, יחסית קרוב מתחת לבתיר. זאת אומרת, כי בסוף כן הדרך הזאת מתבססת על תוואי עתיק, הנה אנחנו הולכים עליו, וגם במחשבה שהשלוחה הזאת, כמו שליאור אמר, תהיה היישוב החדש, אז לא נחסום את הדרך פה, אלא נחסום אותה כשהיא לא משרתת אותי. זהו, אנחנו תכף יורדים למטה. אני רוצה שתסתכלו גם עכשיו, גם בסוף, אנחנו נראה כמה ואדי חלץ, ואדי חליס, הוא כמה הוא מפותח תיירותית פלסטיני. זאת אומרת, אנחנו נלך על סימון שבילים כחול, שבתוך הנחל זה סימון ישן שכבר בוטל ועכשיו מנסים להחזיר אותו, אבל תראו שלאורך סימון השבילים הכחול יש סימון שבילים אדום לבן, יש סימון שבילים פלסטיני. אנחנו נעבור ליד ספסלים ופינות ישיבה פלסטיניות, אנחנו נעבור ליד שלטים של הסבר, איזה טבע יש פה, איזה זה, הכל זה, אני ראיתי, הכל פלסטיני, ואני ראיתי, הייתי למטה, יש איזה מערה שאנחנו נגיע אליה. לפני כמה שנים שהייתי פה היה שם שלט מאוד יפה של הסבר בערבית על מה היא המערה הזו, עכשיו ראיתי שהוא זז, יכול להיות שרק הזיז אותו מיקום, אבל זאת אומרת, יש פה הרבה תנועה בוואדי הזה וזה יהיה מעניין לראות את זה גם עכשיו. אבל זה שטח סי, נכון? זה אדמות סקר. חלק שטח סי. חלק שטח סי. לא, סי זה בוודאות. סי וסקר זה לא מחייב. יכול להיות קרקע פרטית בשטח סי. זה שטח סי, נכון, אבל גם... השטח פי, יש פה גם בי וסי שזה צמוד, כן, כי בג'אלה זה בי, זה מאוד מאוד, זה מאוד מאוד צמוד. צריך להסתכל במפה, שלום עכשיו, יש להם מפה מעולה, מה שטחי בי, אי, סי, שימושית מאוד, אפשר ממש לראות איפה זה עובר. אנחנו לא פה, על המפה שלהם. אנחנו כן. יש ארץ ישראל על המפה? כן, כן, בטח, זה מפה מאוד נוחה. שלום עכשיו זה לא ארץ ישראל בכלל, מה? טוב, זהו, אנחנו עצרנו פה רק בשביל להראות את הדרך הבריטית שאנחנו דוחים עליה. הבריטית. זה פשוט, השאלה היא אחר כך, אם כל הסימונים האלה, לחכות בגלל המצלמה. ואדי חלץ, זה מאוד מתקשר גם למעיין, מה שנגיד עכשיו. ואדי חליף בערבית. חליף זה הסמיכה ששמים מתחת לעוקף, כדי שהעוקף לא יחליק על הגב המיוזה של הבהמה, זה הסמיכה ששמים מתחת לעוקף. באופן כללי כל האזור הזה מבחינת שמות הוא אזור מעניין, יש בו המון פעילות ולכן השמות יחסית דינמיים. זאת אומרת, הרי לזה שלוואדי חליס קוראים וואדי חליס אין שום משמעות, למעט זה שמי שקרא לו וואדי חליס החליט שקוראים לו וואדי חליס, ואם יגיע מישהו אחר והחליט שיש בו משהו יותר חשוב מוואדי חליס אז הוא יקרא לו בשם אחר. דוגמה לכך, אם תסתכלו בגוגל מאפס או אפילו מה ש... מי אמר פה? על ג'בל אל-מחרור, שזה מתקשר. שם למטה אנחנו נגיע, יש סלע גדול שנקרא סלע אל-קולאיה. סלע הקולאיה. לא יודע בדיוק מה זה אומר. אבל אם תסתכלו בתגובות על סלע אל-קולאיה, אז לא מעט אנשים אומרים שיש פה סלע מאוד יפה, סימד מאוד מרשים, שנמצא בוואדי אל-מחרור. עכשיו, זה אנשים מבית לחם ומבתיר שאומרים את הדבר הזה. עכשיו, ואדי מחרור, גם זה דרש ש... אם תכנסו במילונים, המילה הזאת לא קיימת, מחרור. בוויקיפדיה של ואדי אל מחרור, כתוב שוואדי אל מחרור קרוי על שם מי החורף, זרימת מי החורף, שגם שם בכלל כתוב מילה אחרת. אחרי כל מיני חפירות ולהסתכל בכל מקומות, מסתבר שבפי המקומיים, מחרור הם קוראים לשיטפון של הנחל, רק מי שגר פה בג'אלה, בוואלג'ה ובבתיר ככה הם קוראים לנחל, ולכן בנחל רפאים הם קוראים ואדי אל מחרור, כי זורם שם, יש שם שיטפונות ומי החורף זורמים שם. נחל רפאים הוא ואדי אל מחרור, ועכשיו אנחנו בתפיסה שלנו כשאנחנו מציירים מפות אנחנו אומרים נחל תקוע הוא מתחיל בצורך העניין בנווה דניאל
ונגמר בים המלח. אבל אם אנחנו שואלים את הערבים איך קוראים, אומרים זה ואדי תקועה, זה ואדי חריטון, זה ואדי אלווחיטה, כל לאורך נחל תקועה יש 10 שמות שונים של הנחל, כי כל חלק הוא משהו אחר. אז גם פה, מה, תלוי מי אני ומה חשוב לי. אם חשוב לי ואדי אל-מחרור, העניין השיטפוני, אז כל המרחב פה נקרא ואדי אל-מחרור, אז הסלע נמצא במרחב ואדי אל-מחרור, וההר, אני אקרא לו ג'בל אל-מחרור, כי הוא נמצא בתוך ואדי אל-מחרור. אבל אם אני חקלאי שמגדל פה את הדברים שלי, וחשוב לי להבדיל בין החקלאי שנמצא כמה חלקות מעליי, אז החקלאי שנמצא פה בוואדי הזה, שנקרא ואדי אבו נעמה, נעמה זה יענים, כמו נעמית שיש לנו בתנך. יענים, יענה. אז ואדי אבו נעמה, לא יודע איך הגיע לפה השם הזה. ומי שנמצא כמה מטרים למטה, אז הוא נמצא בוואדי חליס כבר, ולכן השמות, ובעיקר אפשר להבין מהם הרבה על המרקם האנושי הקרוב. מה זה נעמה? נעמה זה יענים. יש נחל נעמנים, נחל נעמן ליד אלעזר שם לכיוון הפסורים, נעמנים, נעמנים, אז נעמנים זה כבר עברות, וגם אנחנו קראנו לוואדי חלץ, וואדי חלץ על שם החליס, שחלץ וחליס זה מאוד מאוד שונה, אבל גם לחלץ פה יש משמעות, לא סתם החליטו, כשוועדת השמות יושבת על שמות הנחלים, אז לפעמים הם מאמצים את השם המקומי, ולפעמים הם נותנים שם חדש, לדוגמה אלמון, שהם מאוד רוצים שיקראו להם ענתות, אז אלמון יושבים ליד חיר בית אלמית, ולכן ועדת השמות החליטה שקוראו להם אלמון. הם מאוד רוצים שיקראו להם ענתות, כי לא רחוק משם יש את הכפר ענתה. אז פה הם ועדת השמות החליטו לקחת משהו שהוא קיים בשטח, ולכן יקראו לו אלמון ולא ענתות. חלץ, כמה פירושים, כנראה שהם קשורים באיזושהי צורה. חלץ זה יחיד של חלציים, כן? אזור המותניים, הבטן התחתונה. חלציים גם קשור אולי לחלוץ, ליוצא ראשון, מי שחלוץ הוא חולץ את החגורה סביב המותניים, מוכן לקרב. ולמה זה קשור פה למרחב של ואדי חלץ? ואדי חלץ, מי שהגיע מדרום, ראה שיש לו מהלך מאוד מאוד מיוחד. יש לו איזה קילומטר שניים שהוא הולך צפונה בקו מאוד מאוד ברור, ומתחת למנהרות הוא פתאום שובר מערבה בצורה מאוד חדה וזורם לתוך נחל רפאים ולאחר מכן לנחל סורק. השבירה הזאת יש לה סיפור מעניין שהוא קשור למעיין הזה, והוא קשור לוואדי אל ג'מיע שנמצא לא רחוק מאיתנו, וקשור לוואדי פוקין שנמצא לא רחוק מאיתנו, שבעצם אנחנו נמצאים בשיפולי קמר חברון. אני אסביר את עצמי רגע. ההר המרכזי בנוי משני גושים מרכזיים, קמר חברון וקמר המלה. הכמרים האלה יש בהם עוד הרבה מבני משנה. כשההר התרומם הם היו בעצם, תדמיינו שני רכסים גדולים, שקמר חברון שמתחיל מבקעת באר שבע ועולה עד לפה פחות או יותר, וקמר המלה שממשיך מאורה מנדב פחות או יותר, ומגיע עד הרי גופנה, יש שיחשיבו גם את הרי השומרון בפנים. איפה אתה שם את ירושלים בתוך הכמרים? ירושלים היא בתפר. לכן יש יחידה שנקראת הרי ירושלים. היא בתלוי, מנחם מרקוס קורא לזה הארכוב, קצת נסוגו מהכינוי הזה, אבל באמת לשים בדיוק בדיוק איפה הנקודה, זה קצת בעייתי, כי נגיד הר גילו, הוא איזשהו מבנה שהוא מנותק מהכמרים האלה, זה התרוממות שהיא קשורה, אבל היא לא ממש חלק מהותי בתוך ההתרוממות הזאת של הכמרים. ולכן כשאנחנו מבינים שפה נגמר פחות או יותר הכמר, ויש לנו התרוממות של הר גילו שהיא נפרדת, אנחנו מבינים שוואדי חלץ התחיל אם זה הכמר, הוא התחיל לזרום על הכמר, אבל אז הוא הגיע לסוף הכמר ונתקע בהר גילו, שצמח פה, ולכן הוא היה צריך לתת את הסיבוב מערבה. כמובן שההתחתרות של נחל רפאים העמוקה עזרה לזה, כי יש לנו בסיס דחיפה נמוך ולכן הנחלים מגיעים אליו, ויש פה עוד כמה סיבות, כן, אבל זה על קצה המזלג. ולמה זה קשור למעיין הזה ולמעיינות שאנחנו רואים פה בוואדי חלץ, בעיקר בעיקר בחלקים הדרומיים שלו, זאת אומרת הפונים צפונה, הפונים צפונה, בחלקים הדרומיים, במפנים הצפוניים, למה אנחנו רואים אותם בעיקר שם? כי בעצם כשיש לי נחל עמוק, נחל רפאים, שיוצר בסיס דחיפה נמוך ומייצר את הנחלים העמוקים פה באמצע, הוא חושף את השכבות, הוא בעצם חותך את השכבות, וכשהשכבות שלי נחתכות,
אז יכולים לצאת לי המעיינות החוצה. אותו דבר ואדי אל ג'מיע. למה לא נחתכים השכבות? למה לא נחתכים שם? כי בגלל ההתרוממות, אז אנחנו מדברים על שכבות קצת שונות. אם נחפש את ה... נראה את ההתאמה בין המצוק של כיסלון בצד ההוא למצוק של כיסלון בצד שלנו, נראה שזה דומה שונה. זאת אומרת, המצוק של כיסלון בצד שלנו הוא טיפה יותר גבוה. מי שזוכר, ראינו אותו ממש כשעלינו לחווה, היה המצוק של כיסלון. אנחנו רואים את המצוק המשמעותי הזה, מעט יותר גבוה. וגם חשוב להגיד, המעיין הזה הוא לכאורה הוא לא באמת, אבל הוא יכול לנקב את כל אגן הניקוז של הכמר. הוא יושב על השכבה שהולכת לאורך כל הכמר, לכאורה. פה, המעיינות פה, כל מה שיש להם לנקב זה הר גילו, שזה לא מעט, ולכן המעיינות שכן יש לנו פה זה אנג'ואזה, שהוא מאוד מאוד נמוך, ולכן הוא מנקז גם איזשהו נחל, לכן הוא יחסית כן שופע, שאנג'ואזה כבר היום קשה מאוד עד בלתי אפשרי להגיע. המעיינות הקטנים שלאורך הכביש שיורד לאנחיניה, מעיינות מאוד מאוד קטנים, אבל כשאנחנו מסתכלים על המעיינות פה, אז בסדר, המעיין הזה הוא לא נחשב, למרות שאם תדמיינו את השפיעה הזאת כשהבריכה סגורה, עכשיו היא פתוחה, אז אפשר למלא פה בריכה יפה. סגורה, תמיד שאני פה היא פתוחה. אה? מתי הבריכה סגורה? היא לא סגורה, היא לא סגורה, תמיד לוקחים פה את המים. בשנים האחרונות, אני מניח ש... זה רק להשקיע, מה זה לוקחים את המים? אבל זה זורם, זה פתוח בצינור. אין יל קבריאן שהוא גם חמוד, אבל אם ניקח... איך זה קבריאן? ממש איפה שחצינו את הנחל עם הרכב, מצד ימין שלנו היה, מצפון. אנחנו נראה אותו מהצד השני של הנחל. זה המעיין שאתה אומר שאי אפשר להגיע? לא, זה אנג'ואזה. איפה זה אנג'ואזה? אנג'ואזה מתחת לוואלג'ה. זה המעיין עם הנקבה הארוכה ביותר בארץ שנחתך על ידי גדר ההפרדה. למה אי אפשר להגיע לשם? כי נחתך על ידי גדר ההפרדה. עד לשם, עד לגדר ההפרדה שם? לכאורה כן, הפתח שלו נמצא בצד השני. בצד הפלסטיני? כן, אפשר, אבל גם הגדר... סגרו את הכניסה. סגרו את הכניסה, יש שם הרבה בעיות. אפשר, אבל קשה מאוד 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 להגיע. תקופות המעיין פה מלא או הבריכה פה... היו תקופות שהבריכה הייתה מלאה, ואני אסיים רק, אני אגיד את הדוגמאות שהתכוונתי. ואדי אל ג'מיע עם המעיינות השופעים שלו שמנקזים את כמר חברון, ואדי פוקין עם כל המעיינות שלו שמנקזים את כמר חברון, ואם נחשוב, נגיד, היה לא מזמן טיול לעינות תלם, גם שם, אז אנחנו מדברים על הכיוון השני של כמר חברון, כן, על הכיוון שפונה מערבה, מנקז הרבה מכמר חברון. כן, המעיין לא חשוב, לא... חשוב מאוד איפה הוא יהיה, חשוב מאוד איפה הוא יהיה ביחס למה הוא יכול לנקז. כי נחל מנקז על פני השטח, מעיין מנקז מתחת לפני השטח. ולכן מעיין שנמצא על הר בודד, לצורך העניין הר תבור, אם יש לי מעיין על הר תבור, הוא מנקז רק את הגשם שיורד על הר תבור, ולכן מלכתחילה או שלא יהיה שם מעיין או שיהיה מאוד מאוד קטן. לעומת זאת, נחל תבור שמנקז את העמקים כבר, גם על פני הקרקע וגם מתחת לפני הקרקע, יש בו כמה נביעות מאוד מאוד משמעותיות. אוקיי, אבל למשל, מעיין הגיחון שמנקז רק את ההר הזה, מעיין מאוד נמוך. הוא מאוד נמוך, הוא מנקז גם את האזור של הר הזיתים מבחינה גיאולוגית. הגיחון, למטה. לאיזה עינות אני מתכוונת? אני לא שומע. הר הזיתים זה ברכס נימון. נכון, אבל הוא נמצא למטה, מתחתיו. הוא מנקז, במכינה גיאולוגית, מנקז, זאת אומרת, כל העניין, אני לא אכנס לזה עכשיו, אבל ההטייה של קו פרשת המים. דבר אחרון, ואני אשחרר אתכם לארוחת הבוקר. מה שראינו למעלה, את העניין של קו פרשת המים, יש פה, ורואים איזה מאוד יפה, יש פיצול מאוד מעניין של קו פרשת המים, שבגלל ההתרוממות הזו של הר גילו אנחנו רואים אותו, שבעצם, הרי נחל גילו, הוא בעצם חותך את קו פרשת המים, כי הוא מקיף את הר גילו, עובר מתחת למנהרות ונכנס לתוך בית לחם. זאת אומרת שהר גילו הוא קו פרשת מים, אבל בתוך בית לחם יש לנו עוד קו פרשת מים שבאזור כנסיית הקבר, קצת יותר צפונה אפילו מכנסיית הקבר. קו פרשת מים ארצי? ארצי, כן. באזור קצת יותר צפונה מכנסיית הקבר, גם שם, אם יורד גשם, אז חלקו זורם לים המלח וחלקו לנחל גילו, הרפאים, סורק וכו'. זאת אומרת, הר גילו ובית לחם, זה מעניין שבית לחם יש מזרח קו פרשת מים אחד, והר גילו עוד קו פרשת מים אחד.
אנחנו רואים את זה בעוד כמה מקומות בארץ, אבל קוראים את מה שאמרת בבוקר, זה באמת נכון, זה קו פרשת המים, כשאני מסתכל בראייה רחבה, קו פרשת המים הארצי, ותמיד כשמסתכלים במיקרו, אז פתאום רואים... לא, אני לא מסתכל על הדברים, אז כאן אני רוצה... מעניין. לא, מעניין, זהו, עוד כמה דקות אנחנו נסיים לאכול, לברך מי שרוצה להסתכל על... איך קראת למה? אין אל עמדן. אין אל עמדן. פשוט פה את אגסים. כן, יש פה את אגסים מוזמנים. אנשים תמיד מופתעים. איך רד? איך רד? לא, איך. זה עטוב שזה היה ספר שרוב היו לי... בוא תאר לי לכיוון אור בחזרה, תן לי להתקדם טיפיים עם אור שלך. אוקיי. שיהיה קצת אור. אפשר להתקדם עוד? יש פה מצד ימין, אז זה המשך. ימין. זה מערה, די פה? לא. בסדר, יפה. אתה יודעת ימין, הוא לא ימין שאני מדברת איתך. זה פה ממש. תודה. אין עמדן. אתם נקפים שם? לא. איפה שנובע, אז תמיד... אני לא סמדר, טיפים. אבל קטנים. אם תסתכלו נגיד על המצוק שמולנו, אז יהיה יותר נוח מאשר תסתכל עליי. בגיאולוגיה אנחנו מחלקים... לפי יחידות, זאת אומרת, היחידות הגדולות ביותר נקראו, לא ביותר, היחידות הגדולות נקראות חבורות, שזה פרקי זמן ארוכים שמאופיינים באותם תנאים, לצורך העניין, סביבה ימית. חבורת יהודה התהוותה בסביבה ימית בעומק מסוים, ובתוך בתוך החבורה, בתוך היחידה הגדולה הזו, אנחנו מחלקים לתצורות. כשאני אמרתי כיסלון קודם, התכוונתי לתצורת הנוף של ישראל, זה שני אירועים משמעותיים שיצבו, זה אירוע שנקרא הקשת הסורית, זה אירוע שנקרא הקשת הסורית, שבעצם הוא מתחיל עוד בהתרוממות האלפינית, דוחס מצד אחד בהתרוממות האלפינית, בצד שני בעצם שני מסיב שנתקעים, וכשיש דחיסה כזו יש התרוממות באמצע, כמו אם אני אקח פלסטלינה וידחוף אותה בין שתי האצבעות, היא תעלה למעלה, או תרד למטה, זה שתי האפשרויות. מה שקרה בארץ זה בעצם דחיסה משני הצדדים והתרוממות של ההר המרכזי בכמה גושים. ואירוע שני שחשוב שהוא יחסית צעיר בפרקי זמן גיאולוגיים זה פתיחת הבקע וים המלח וכל הסיפור שם, שהוא יחסית צעיר והוא מאוד משפיע על הנוף לא רק שם, כי הוא יוצר בסיס דחיפה מאוד נמוך, שבעצם גורף אליו את כל הנחלים. גורף את כל הנחלים ומשנה את כל הנוף כי הנחלים גורפים איתם קרקע והולך ועוזר לבליה הזו. ולכן גם אם אני חוזר שנייה לתצורות, גם אם יש מקומות שנחשפות לתצורות שאני לא רואה אותם בהרבה מקומות כי הן מאוד מאוד גבוהות, ומה שגבוה הוא כל הזמן מקבל מכות ונעלם. אז נגיד פה למעלה אנחנו מגיעים בשיא הגובה לתצורת המנדב, אבל יש לי מעל זה עוד כמה תצורות, ורדים, כפר שאול, תצורות שלא רואים אותם ברוב הרי ירושלים, למעט במקומות ספציפיים. אותו דבר להפך, תצורת עין קיניה, תצורה שגדרה בעין קיניה ליד אולב, בבנימין, היא מאוד מאוד עמוקה, ורק במקומות שהקרקע נחרצה מספיק עמוק, אז התצורה הזאת נחשפה. אבל האזור הזה של כיסלון למשך רוב הרי יהודה, קמר חברון, קמר המעלה, הוא נמצא. זאת אומרת, זה איזשהו סימן שאפשר ממש לראות. כן. ובעצם דולומית וחבר? חבורת יהודה מורכבת בעיקר מגיר דולומית וחבר, ותוספות, קברצית, חרסית. חבורת יהודה? כן. בהר הצופים פתאום אנחנו נפגוש קרטון וצור, בחבורת הר הצופים. צור משש. צור משש, בדיוק. קרטון מנוחה וצור משש. נווה? כן. אנחנו נגיע אליה עכשיו. מי שרוצה לראות את המערה, אני בודק רגע מים האחרונים ונמשיך. אני
אולי זה כתוב שם בערבית. כן, הפעם היה פה איפה שאתה עומד היה שלט עת שקוראים זה מערות קבורה. מערות קבורה, הסיפור, קודם כל הסיפור של קבורה הוא סיפור שהוא כנראה קשור לפולחן, זאת אומרת התחלת הקבורה, כשאנתרופולוגים חוקרים תרבויות קדומות מאוד או רוצים לדעת האם היה תרבות, אז אחד הסימנים שלהם לתרבות זה האם הייתה קבורה. למשל בנחל מערות בקרמל הוא אתר מורשת עולמי לא רק בגלל שיש שם הרבה ממצאים של מה שנקרא האדם הקדמון, אלא כחלק מהממצאים יש שם גם קברים של אנשים שחיו פה באזור לפני מאות אלפי שנים. ולכן זה אתר מורשת עולמי, כי זה מקום שאפשר להצביע עליו שהוא אחד מהמקומות שהוא ערס התרבות. כי בעצם אני קובר מישהו כי אני מאמין שהוא הולך לאן שהוא, אני קובר אותו עם החפצים שלו כי אני חושב שהוא יגיע לאן שהוא. וההשתלשלות של קבורה לאורך השנים זה השתלשלות מאוד מעניינת. הנה השלט של סלה על כולה. למה כל כך נמוך לכיוון הוואדי? אז יפה, אז איפה קוברים? בהלכה, אחד הדברים שאנחנו יודעים שלא קוברים ממערב לעיר, כדי שהרוח לא תביא את ריח המתים לתוך העיר. אבל מה שמעניין במערות קבורה, שיהודיות, מה שאנחנו רואים, אנחנו מכירים שני טיפוסים של מערות קבורה יהודיות, כמובן שיש עוד הרבה החלאות ועוד הרבה דברים, וחשוב להגיד, לא כולם זכו להיקבר במערות קבורה. מי שהיה עני, כן, מי שהיה עני, לקחו אותו לשדה, במקרה הטוב חפרו בור, שמו עליו כמה אבנים, וכמו שרחל נקברה, עליהם הדרך. מי שהיה לו את האמצעים, יכל להרשות לעצמו מערת קבורה. בבית ראשון נראית מערת קבורה, מערה, משכבים, זאת אומרת מקום שבו מניחים את המת. אחרי שמניחים את המת מחכים שנה, יש יום ליקוט עצמות. בחלק ממקורות חז"ל זה ממש נחשב חג, שבו אדם מסיים את האבל שלו, זה ממש יום שמח, הוא אוסף את העצמות ושם אותם במאספה. המאספה היא בור, בור ששם שמים את כל העצמות, העצמות של משה והעצמות של דוד, ולכן המערת קבורה היא מערה שאפשר להשתמש בה לאורך דורות. מערה משפחתית. מערה משפחתית. נאסף אל אבותיו, פשוטו. ונאסף אל אבותיו, זה בדיוק המשמעות נאסף אל אבותיו. מה זה? לא, אז בית שני, וזה מה שמעניין, כן, שנייה נסיים את המשפט, נאסף אל אבותיו, זאת אומרת שמו את כולם בבור אחד, והבן אדם אספו את עצמותיו לתוך עצמות אבותיו. בבית שני, התחילו לשנות את הדבר הזה. פתאום עכשיו, במקום משכבים, כן, כמובן, זה לא חותך, ברגע שבנו את בית המקדש השני, שינו את מנהגי הקבורה בארץ ישראל, אז זה התפתחות. אבל בעקרון בית שני, ממשכבים הפכנו לסרקופגים. סרקופג זה ארון אבן גדול שמשמעותו זה אוכל בשר, שזה ארון האבן שבמקום המשכב. עכשיו בתוך ארון האבן שמים את הגופה ושם היא נרכבת עד למצב שיש שם רק עצמות, וזה בעיקר חוסך לי את העניין שאני חוסם את פתח המערה. זאת אומרת, אני יכול להיכנס למערה, לשים אדם בתוך סרקופג, אחרי יומיים לשים עוד אדם בסרקופג אחר, אין לי בעיה של ריח, אין לי בעיה של חיות שיבואו וייכנסו. אין בעיה של ריח, זה מסריח בטירוף. אני מסריח בטירוף, אבל זה יחסית סגור, הכל מסריח. הוא לא יוצא החוצה. זה לא יוצא החוצה, כן, ואין לי בעיה של חיות שייכנסו וייצאו, וזה לא כל פעם להזיז את אבן הגולל. עכשיו, אחרי שהבן אדם נאכל, עדיין יש ליקוט עצמות, ואת העצמות האלה שמים בגלוסקמה. גלוסקמה זה גם תיבת אבן בדרך כלל. יכול להיות גם עץ, אבל העץ לא נשאר, אז אנחנו לא, כנראה לא יכולים לדעת, אבל בדרך כלל אבן, באורך עצם הירך, העצם הארוכה ביותר בגוף, שם אוספים את העצמות. מה העניין השינוי הזה? למה פתאום, הרי בסוף התהליך הקבורה אותו דבר. אדם בנרכב, לוקחים את העצמות ואוספים אותם למקום. מה שמעניין לראות שבין בית ראשון לבית שני, מה שהתפתח בעם ישראל ובעולם באופן כללי, אבל זה הגיע גם לישראל, זה עניין של אמונה בתחיית המתים. אם אני לא מאמין, אם אני מאמין בתחיית המתים ואני נמצא בבור עם העצמות של כל אבותיי, אני אקום, כן, ופתאום הרגל של דוד שלי תהיה בחזה והעין שלי תהיה ברגל של החבר, וזה יהיה בעיה. וברגע שההבנה הזאת שיקומו המתים ויצטרכו להגיע לאנשהו, כן, זה נשמע קצת מגוחך, אבל בסוף זו תפיסה שמשפיעה, ותכף נראה איך זה משפיע גם עד היום.
אז היה ליקוט עצמות אותו, גם בבית שני היה ליקוט עצמות, אבל לתוך גלוסקמה פרטית. ואז הוא קם בתוך הגלוסקמה, מה זה? כן, הוא קם, כן, מקובץ, צריך להתמתח קצת. עיקרי האמונה של הרמב״ם זה עוד 1,000 שנה אחר כך. עכשיו, למה אני אומר שזה משפיע גם היום? קודם כל, היום כשמלמדים, היום כבר כשמלמדים ניווטים לא מלמדים את זה, אבל פעם היו מלמדים איך אפשר למצוא את הצפון על פי בית קברות. כי כשמגיעים לבית קברות מוסלמי, הקברים בארץ ישראל, הקברים מונחים כך שהרגליים לכיוון מזרח, הראש לכיוון מערב, והראש מונח כשהוא מסתכל ימינה לכיוון מכה. רק רגע, אני מדבר מה שאתה אומר. חיית המתים לא נולדה בבית שני. למדו בבית ראשון. נכון. עושים אל הדרש, לא? זה בית ראשון. איך? הנך שוכב עם אבותיך וקם. זה וקם העם הזה בזנה, והגמרא אומרת שהמילה משותפת. זה הגמרא אומרת שהגמרא היא אחרי בית שני. אפשר להתפלפל על זה. חבר'ה, לא מרשים אל הדרש, לפחות לא עם המדריד. שם לאבותיכם לתת להם, לא לכם. שוב, אני מסכים איתך שכל המדרשים האלה ש... אבל אין לנו בעיה גם איך לקום שהרגל והעין וזה. עמיתים יקומו עם בגדים, מאיפה יהיה להם? זה שוב, אתה נכנס למדרשים מאוחרים. מאיפה יהיה להם בגדים? אתה נכנס למדרשים אוחרים, אפשר להתפלפל על זה, אבל בסוף כשהגמרא אומרת משהו על התנ"ך, הגמרא היא מאוחרת לבית שני. מבחינת המתים התחילה, אבל זה לא קשור איך ימות. גם סבא וסבתא שלי, שהאתר שלהם באושוויץ, אין לה הקדוש ברוך הוא בעיה להקים אותם. אוקיי, אנחנו... אמר השם, מבשן אשיב, אשיב ממצולות ים. אפילו שלא נשאר זכר, נכון. זה יהיה. עכשיו שוב, עכשיו צריך השאלה, מה זה אומר מבשן אשיב ואשיב ממצולות ים? הגמרא אומרת משהו אחד, תנא אחר בגמרא אומר משהו שני, רש"י על הגמרא אומר משהו שלישי, ובסוף מתעצבת האמונה כמו שהיא מתעצבת היום. האם זה אומר שבהכרח זה הייתה כוונת הנביא שכתב את זה? אני לא יודע, יכול להיות. לכן אני לא נכנס לזה עכשיו, אבל אני אומר את מה שמקובל להגיד בארכיאולוגיה. עכשיו... כל אחד ילמד מה שהוא אוהב ללמוד. עכשיו, למה זה רלוונטי להיום? אז הבאנו דוגמה של בתי קברות מוסלמים, ניתן דוגמה של בתי קברות יהודים. בתי קברות יהודים, היום לאט לאט זה הולך ונשחק, אבל בתי קברות יהודים נקברים כשהרגליים לכיוון ירושלים. למה? כדי שיקומו ילכו לכיוון ירושלים, ויש על זה עוד המון המון סיבות קבליות וזה, אבל זו סיבה שהיא, שוב, היא נראית לנו אולי קצת מאוד רדודה, אבל בסוף כשמכניסים את זה לעומק של אמונה, יש לזה מקום, מקום משמעותי. וניתן אפילו יותר מזה, בחלק מבתי הקברות של מזרח אירופה, הקברים לא מסודרים לכיוון ירושלים, בתי קברות היהודיים של מזרח אירופה, אלא לכיוון פתח בית הקברות. פתח בית הקברות, כי כשקמים לתחייה... בית העלמין דבר, כי כשמים לתחייה צריך לצאת מבית הקברות ואז ללכת לירושלים. עכשיו שוב, זה כאילו זה נשמע, זה יכול להיות בדיחה על יקים, אבל יש פה משהו מאוד שורשי באמונה. האם הוא קם עם בגדים? האם הוא קם שהוא יודע איפה ירושלים? האם הוא קם כשהוא יודע איך יוצאים מבית הקברות? כן, זה ויכוחים מאוד מאוד עמוקים בתוך האמונה, אבל בסוף הוא קם, ויש לזה איזושהי הופעה באיך שאנחנו ניגשים לזה, הופעה פיזית. האם הקבר יהיה ככה או הקבר יהיה ככה? האם אפשר לקבור בקומות? כן, זה הכל מתחבר לאותו דבר. הסלע על קוליה, מי שלא ראה עדיין, אני מאוד ממליץ לראות את מערת הקבורה. אז יפה, אז מערת הקבורה הזאת השקיעו בה מאוד מאוד בחיצוני שלה, גם מי שראה יש לה ניקוז של מים שהמים לא יכנסו לתוך המערה, אבל כנראה שמעולם לא קברו בה. זאת אומרת, הכוך הוא מסתיים, הוא מאוד מאוד קטן, והוא מסתיים עוד לפני שקברו מקום לגלוסקמה, לסרקופג, או למשכב, או להכל. כנראה שמעולם לא קברו בה. כנראה. בעד התקציב כנראה. כן. או שמי שתקצב מת, ואז לא היה איפה לקבור. קראת את זה על קוליה? על קוליה. לעשות דבר כזה זה די...